ולפני שעה קלה נערך סיור מקדים בתערוכה קדושה, קדשה וקדישה בגלריה קונטמפוררי בתל אביב. על התערוכה שתוצג ממחרתיים במסגרת המיזם אוהבים אומנות, בכתבתה של מירי קרימולובסקי. 7 אומניות ועוצר אחד מבקשים לנסות ולפענח את הקשר בין אומנות לדת, בין קדושה לטומאה. נחמה גולן, אומנית דתייה, יוצרת שולחן, עליו טקסטים מהכתובים, עליהם היא כותבת באותיות זהב עבודה זרה. האם העיסוק שלי כאישה מאמינה באומנות הוא עבודה זרה? היא שואלת. תראי אצלי את הקונפליקט תמיד מתקיים, כי יש משהו שהמפגש שלי עם אומנות הוא מהמקום החילוני, הוא מהמקום הפתוח, מהמקום ששואל, שאין לו סייגים, שאומר אומנות אין לה גבולות ואין סיבה לצנזר אותה. עבודתה של מירית כהן כספי היא אובייקטים הנראים כשדיים, מתוכם צומחים צילומים של פיות מפתים. מבקשת לבדוק מהו הפיתוי. מעניין לראות איך נשים דווקא עוסקות בנושא הזה ואיך החברה מגיבה, אומר האוצר ליאב מזרחי. מעניינת אותי אומנות וגם אוצרות שקשורה באיזשהו אופן למרחבים סוציולוגיים. וכאן החיבור בנשים וגם בנשים ודת, שזה עוד כמה קבוצות כאלה שיש בארץ שמאוד מרתקות אותי, ואני חושב שהאומנות מהמקום היפה אלא מהמקום הביקורתי, ושהוא כן יכול לדבר על סוציולוגיה ועל מרחב חברתי. קדושה, קדישה, קדישה בגלריה קונטמפוררי בתל אביב.